לא, הקוס כזה שאתה קונה את זה בבאר שבע. זה פחות שבדיברת. נמצא עדר מטומטמים. כאילו, באמת, אנחנו מתייחסים כאילו הציבור איזה חבורה שהרגע הגיעו האינדיאנים באמריקה. למקום אחר, ואני אומר את זה לכם, כי אתם הכנסתם את העיזה הצולעת הזאת. אז לפעמים זה לא כל המוסיף גורע, אלא כל המוסיף מוסיף. כל המוסיף מוסיף. היא בכלל, אם אני אמרתי מהפכנית אצלי, אצלו זה עם סללום באמצע. כל מה שאנחנו רוצים לדעת, כי את אמרת, עשית צעד תימני, שניים לפנים, אחד לאחור, התבלבלתי. אתה מבין בזה. אני לא מבין בזה, זה התבלבלתי. אני מנסה...